בעולם העסקים יש מעט מאוד מקום לטעויות, אז בואו לא נתבלבל. לימודים מיוחדים במנהל עסקים עם התמחות בחשבונאות יסללו כנראה דרך למגוון תפקידים ומשרות רחב מאוד בארגונים עסקיים וציבוריים. פרופסור ירון זליכה, שהוא החשב הכללי באוצר לשעבר וכיום דיקן הפקולטה למנהל עסקים בקריה האקדמית אונו, יסביר את זה. שלום לפרופסור ירון זליכה. פרופסור זליכה, בעולם הרחב הזה של ניהול בכלל, מנהל עסקים שאנשים לומדים, הנושא של ניהול פיננסי או ניהול כספים הולך ותופס תאוצה בלתי רגילה. אתה יכול לתת בריף על הנושאים שמרכיבים את כל הנושא הזה של ניהול כספים? תראה, העולם הפיננסי הולך ומהווה משקל גדול מאוד בכלכלה הישראלית, כמו שהוא בכלכלה העולמית. מאות אלפי משרות נמצאות בתוך מה שאנחנו קוראים העולם הפיננסי. כתוצאה מכך, בתוך העולם הזה יש התמחויות שונות שאנחנו מנסים לבנות להם בסיס משותף. אז בנינו תוכנית לימודים שנותנת לך את שער הכניסה הטוב ביותר לתוך העולם הפיננסי, ומתוכה אתה יכול לצמוח להכשרות ספציפיות ולסיים את הלימודים האקדמיים שלך כחשב שכר, כמבקר פנים מוסמך, כיועץ השקעות, כרואה חשבון, וכן הלאה וכן הלאה. פרופסור זליכה, עולם העבודה מבקש היום מהבוגרים של התארים גם תעודות של הסמכה וניסיון. איך אתם מטפלים בנושא הזה של תעודות פרקטיות, תעודות מוסמך במקצועות השונים שהזכרת? אנחנו מאפשרים לך כבר בתום השנה השנייה לבחור באיזה אחת או יותר מהתעודות הבאות אתה מעוניין. בתעודה של חשב שכר מוסמך, האם אתה מעוניין בלהיות מנהל חשבונות? האם אתה מעוניין בלהיות מבקר פנים מוסמך? האם אתה מעוניין להמשיך ולהיות גם רואה חשבון? את כל הליך ההכשרה אנחנו מבצעים אצלנו. איפה השתלבו הבוגרים של התוכנית הזאת, ואיך באמת אתם עוזרים להם למצוא את מקומם בתוך עולם העבודה? ראשית, תוכנית הלימודים נבנתה ומועברת על ידי מרצים משוק העבודה. כלומר, להכשיר את הסטודנט למה שבדיוק צריכים, לא רק דברים תיאורטיים שנלמדים באקדמיה. מעבר לכך, יש לנו גם יחידת השמה מאוד גדולה שרוב זמנה בלהשים את הבוגרים שלנו בתוך מקומות עבודה. במקומות עבודה בנקאיים, בחברות ביטוח, בבתי השקעות, במשרדי רואי חשבון, וכן הלאה וכן הלאה. אז למדנו שניהול כספים, חשבונאות, מימון ושוק ההון, הם שלוש רגליים שעולם הפיננסים כולו עומד עליהם. כדאי מאוד ללכת על הרגליים האלה כדי להגיע לצמרת הכלכלית. אתם מוזמנים לעשות את הצעד הראשון.